راح نبسط على الواتس وناخد بيرتش المستعقد ده. عايز بقى نتخيل عشان نابليون يا جدعان هيتخيل يعني تام كي تام لا ضيف نابليون بس بقى نتخيل از انا اس ما اتخرج فوق ما 3 سفلو 5 كده ואז פשוט שורה של זה, ככה, ארוכה, ואז מפה אני אעשה כך, נראה לי. כאילו שאני חושב שלא עדיף נגיד לעשות ככה אני אעשה, אבל הם קרובים מדי, אז זה לא טוב. זה שהם יבואו מאחורה, ככה. היום אנחנו נעשה עכשיו בזבוז של 10,000, למה? מאוד יקרים. 10,060, אוקיי, מצוין. אם אני אפילו פה קצת, אני אעשה עוד אחד כאן 10,400 בסדר, ואז זה גם הם בזבזו אז איפה אני מבזבז 10,000? זה נגיד קרופ אישית, אבל זה עולה הרבה פילר התחסד את כולם במכה, אני חושב יאללה, אני אעשה פה משהו מצחיק, אני אשים פה את הילרי ואת טראמפ שיעבדו ביחד וישמור עליהם פה רובה ופה רובה ככה אז זה יהיה מצחיק, יאללה גו אני לא חושב שהם יצליחו את זה באמת הכדורים האלה פשוט מעיפים אותם ועכשיו שגם הם יבואו זה יהיה פשוט מלחם אוי לא, הנה אלה מצליחה לא, האדומים כיסחו אותם אני בואו נעשה עוד פעם אני אשנה את זה לכחולים כי האדומים זה פשוט טוב מדי בואו נראה מה קורה אם אני פשוט אשים רק את אלה ואז יש לי אלה ואז אני פשוט אשים מלא מלא פשוטי ים כדי כאילו לשמור עליהם שלא... יותר מדי כבר פספסתי אוקיי, סתם אני מרגו כבר את אלה עם הרובים לא יש אחד אני רואה טוב, הם פשוט אורף אישית בוא נשים את הצ'יקן מן אופה בדיוק 10 וזאת 400 פשוט יבזבז על צ'יקן מנים כמה זה עולה צ'יקן מן? אה זה SL, פשוט זה פחות נשים עליהם מתאגרפים פה בשביל ה... הנה בדיוק אני רוצה לשים אותם קצת מאחורה זהו בדיוק זה הקרב הגורלי למה אין זה בדיוק אותו בזבוז של כסף זה פשוט אופי מה זה דבר הזה לטוב אפילו לא צריכים לבוא לפה פשוט זה מכור להם קדימה הם אפילו עוד לא הגיעו אבל אם הצ'יקן מן ואני אצליח לעשות פה קאמבק כי רואים לאט לאט הם מתחילים הכי הרבה פיצוצים מתחילים כבר להתרסק וזה אז לא יכולים לראות בעולמי עולמים רואים? וזה גם התענגולות, קופצות עליהם לא עושים את המכונות אבל יש לי עכשיו שלהם פה את הצרה אז כאילו יש לו המון חיים לצ'יקן מן, מן הזה, לא יודע, נראה. יהיה הקרב הגורלי. אוקיי, אז אין פה, וואו, אני לא הסתכלתי, ופשוט כיסחו אותם. יש מישהו בחיים בכלל? לא, כנראה יש את הבאג הזה שזה לא מראה שמי ניצח אפשר לראות, הכחולים כיסחו אותם זה... וזהו, זה צפיתם אז מי שניצח אצלנו היו... אתה לא זוכר מי עוד ניצח אתה לא זוכר אם זה הוויקינגים או הקרוסדרים שניצחו וואו, אני לא זוכר אבל לא משנה, מה זה משנה וזהו, אז לא צפיתם ושניתם בפרק הבא ויאללה ביי, להתראות